ולוגמס יום 4. יפה. אז היום אנחנו הולכים להכין מינתאי אדום מוקפץ תאילנדי בקרי אדום. סיפור נחמד איך הגענו למתכון הזה. יש מסעדה אסיאתית שאנחנו מאוד אוהבים שקוראים לה מינה תומאי. ניקיטה מתישהו הזמין שם את המאכל הזה, הוא אמר לי, וואי תקשיבי, זה טעים ברמות, את חייבת לטעום. ואני באותו רגע, אומייגאד, בוא נכין את זה. אפשר כל הזמן ללכת ולהזמין את זה, אבל למה לא פשוט להכין את זה בבית וככה לחסוך כסף וגם לצאת קצת שפים. ניקיטה הולך להיות השף המרכזי כי הוא יודע מה עושים, ואני הולכת להיות הסו שפית שלו. הכי מצחיק בעולם, חיפשנו את השם של המנה בגוגל, במתכון רשום את השם של המסעדה, זה ממש המתכון מהמסעדה, ובוא נראה אם נצליח או לא. ככה המנה אמורה להיראות מהמסעדה שלהם. המתכון נמצא באתר של הארץ. אז המצרכים שצריך: רוטב קרי אדום, קרם קוקוס, רוטב דגים, רוטב פטריות, אורז, ג'ינג'ר, שום, עגבניות שלי, בקר, אפשר לקחת אוף או טופו, מה שבא לכם, שוי דיוקה. אנחנו מתחילים, השלב הראשון 35 גרם ג'ינג'ר. אפשר להריח? בטח, ריח של ג'ינג'ר, תראו, כן. זה ירוק כזה. זה הג'ינג'ר הזה שאוכלים עם הסושי, אני אף פעם לא אוכלת את זה, אני לא אוהבת בכלל, יש לזה ריח של אבקת כביסה. והטעם של זה, זה כאילו אני אוכלת אבקת כביסה, למרות שאף פעם לא אכלתי אבקת כביסה, אז אני לא יודעת מה הטעם של זה. כן צריך איכשהו לקלף את זה. ככה זה נראה, מזכיר קצת שום. אפרופו שום, אנחנו גם צריכים שישה שיני שום. לקלף שום זה תמיד כיף. הנה הטריק המוכר, הוא פשוט מועך את זה עם הסכין, ותראו איך זה מתקלף יפה. מי שחושב שניקיטה צריך להפוך את הערוץ יוטיוב שלו לניקיטה במטבח, כמו חן במטבח, שרשום בתגובות. אתה רוצה? זה משהו שיכול להיות דווקא שהייתי יכול לעשות. אז יאללה, תגיבו את זה, רק כדי שהוא יכין לי מלא אוכל. כל זה הולך לבלנדר יחד עם כמות קטנה של קרם קוקוס. זה לבן אבל בגוון של קיר. לא יצא לי לאכול משהו כזה לבן אף פעם. גם לי לא. בוא ניטעם. זה לא רק לבן, זה גם די חסר טעם. יש לזה טעם מסוים, אבל הוא די עדין. יש לזה טעם עדין של קוקוס. לא רע. בקיצור, הוא שופך את הכל לבפנים. לא את הכל. לבלנדר. בואו נראה איך יוצא. אופה! הוא שופך הכל לתוך קערה. עכשיו הגיע הזמן לערבב את כל שאר החלקים של הרוטב שלנו, כל שלושת הקרמים האלה. כלומר, סך הכל 1200 מיליליטר קרם קוקוס. כל אחד מהם 400 מיליליטר, עושים מתמטיקה פשוטה. מתמטיקה פשוטה, מה זאת אומרת? שום דבר לא פשוט כשזה קשור למתמטיקה. תחלקי 1200 ו-400. נגיד, אתה לא תבקש ממני לעשות דברים של מתמטיקה. אבל זה 12 ו-4. אתם יודעים מה, מי שמסכים עם ניקיטה, שרשום ניקיטה צודק, מי שמסכים איתי שרשום מיכל צודקת. טוב, אתה היית מה? 4 יחידות? הייתי בבית ספר 3, השלמתי אחרי זה ל-4, כן. אז אני הייתי 3. יש לי 100 ב... טוב, אני משליט. לא, למה? גם לי יש 100 ב-3. סתם, לא, האמת אני לא זוכרת כמה יש לי. עשינו על זה סרטון. כן, כן, לכו לסרטון, תראו שם. כן, אם אתם רוצים לדעת את הציונים של הבגרויות שלנו, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. עכשיו אני מוסיף 360 מיליליטר קרי אדום. למעשה יש לי פה 400, אז אני כבר לא אתקמצן על 40 מיליליטר. זה מגיע ככה. וואו, זה כמו סליים. אתה יכול לעשות ככה, קליקים. סתם, לא, זה לא סליים עד כדי ככה. קשה? וואי, אני לא אגיד כמו מה זה נראה, אבל נראה לי כולנו יודעים על מה אני חושבת. קאקי. יש לזה ריח טיפה לחריף, האמת. אוי, נכון, והרוטב הזה של המנה הזאת חריף. ואני מאוד אהבתי את המנה, פשוט לא אהבתי שזה חריף. נקווה שלא יצא לנו יותר מדי חריף. בואנה, זה באמת קשה. אז בגלל שזה יוצא בקושי, אפשר לעשות את הטריק הזה, שזה תכלס מה שאני עושה כשהמשחת שיניים שלי כמעט נגמרת. רוטב דגים 35 מיליליטר. אפשר גם להריח? יש לזה ריח של שתן. וואי וואי. עכשיו הוא שם את הרוטב פטריות. 90 מיליליטר. זה יש ריח של קפה בתוך גרביים.
איך, נכון! שופך הכל לבפנים. עכשיו אנחנו מערבבים את כל העיסה הזאת. זה משנה צבע? משנה צבע לכתום! פיקאצ'ו, אני בוחר בך! בזמן הזה, אם אתם נהנים מהוולוגמס שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לפרגן בלייק, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו סליים. כל דבר במטבח מזכיר לי סליים. זה מזכיר לי את הסרטונים שהייתי עושה פעם. הייתי מערבבת את כל הסליימים שלי, אז ככה הייתי עושה שעה. מי צפה בסרטונים שלי בתקופה הזאת? כאילו, יש כאלה שממש, אתה יודע, גדלו איתי. מאיזה שנה התחלתם לצפות בסרטונים שלי? מאיזה שנה התחלת לצפות? 2014, 15. רגע, הכרנו ב-2014. התחלנו לצאת ב-2015. נכון, אבל אז עוד לא ידעתי שיש לך ערוץ ב-2014. אה, נכון, נכון. ואני התחלתי ב-2013. אנחנו מעבירים את זה לבלנדר, כדי שיערבב את זה הרבה יותר טוב. עכשיו זה עוד יותר נוזלי. גם עוד יותר כתום, תראי איזה כתום זה. כן, וואה. אנחנו בינתיים מכניסים אותו למקרר. מושלם. שלב הבא, אנחנו נכניס רגע את האורז. יש לנו כאן את הסיר, פשוט שמים שמן זית. כרגע אני שם שמן זית כי אין לי כוח להוציא את השמן הרגיל. בתכלס לא כזה קריטי. עלינו עליך. למה לרוב לא משתמשים בשמן זית לטיגון ולבישול? למה? כי הוא, נקודת הרתיחה שלו, נקודה שהוא בא ונשרף, היא נמוכה יותר. לכן קל יותר לשרוף שמן כזה מאשר שמן קנולה. במקרה שלנו לא יהיה לנו חום גבוה, אז זה לא משנה. נחמם שנייה את השמן. ואנחנו ממלאים כוס אורז. שיהיה פחות דביק, אנחנו גם נשטוף אותו תכלס. אמא שלך גם לימדה אותך במטבח? לא. וואלה. אף פעם לא היה עניין אותי כשכל עוד לא התחלתי לגור לבד. אז לימדת את עצמך לבד. שוטפים אותו היטב. והוא מכניס את זה לסיר. הוא טיפה מתגן את האורז. נשאיר את זה ככה 5 דקות. ניקיטה מוסיף עכשיו כוס מים רותחים לתוך הסיר. ועוד אחת. תמיד שימו פי 2 מים מאשר אורז. אורז כוס אחת, 2 כוסות מים. רגע, הנה, תראה, אני עכשיו חזקה במתמטיקה. 3 כוסות אורז, זה אומר שצריך 6 כוסות מים. נכון, רק שזה יצא לך מלא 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 אורז. נכון. יותר מדי. כנראה שאני אזמין את כל המשפחה. אני גאה בעצמי, חברים. אני ומתמטיקה מתחילים להסתדר. מי יודע, אולי אני המתמטיקאית הבאה של ישראל. כנראה שלא. דבר קריטי, כשאתם מכינים אורז, אל תשכחו מלח. אחר כך יהיה מאוחר. אז כמה מלח אתה מוסיף? לפי העין, כרגע אני לקחתי מלח גס. ניקיטה? אבל אפשר גם מלח רגיל, זה לא משנה. לקחת מלח גס? פשוט מלח גס צריך לשים פחות. יו, זה גס, אל תגיד את זה. הוא מערבב טיפה, הוא סוגר. לכמה זמן? 25 דקות, כבר יהיה מספיק. ניקיטה הוציא את הבקר מהמקרר, עכשיו הוא שוטף אותו. אוקיי, צריך לפרוס אותו לרצות דקות יחסית ולתגן. קוביות כאלה ארוכות. ניקיטה עכשיו שוטף כמה עגבניות שרי. הוא חותך אותן לחצי. הגיע הזמן לתגן. מלסה להיות שף כמו בסרטים. מוסיף עכשיו את השווית הירוקה. לא יותר מדי. האורז שלנו מוכן, חשוב לערבב אותו היטב. יאמי! שמת הכל בסיר. ועכשיו אנחנו ממשיכים לבשל את זה, ומוסיפים את הרוטב שלנו. צריך להגיע לרתיחה, לבדוק שהכל מוכן, ולאכול. אופללה! עכשיו הוא מערבב. יש לזה ריח בול כמו המנה שהזמנו. נכון. מגיש את האוכל. שכחתי להוריד את הסינר. יאללה. בתאבון. מבחן הטעימה. אימאלה, אני מתרגשת. גם אני. אני לוקחת קצת מהאורז והרוטב ביחד. עושה סמטוחה. חם! אוו, זה חריף. אוקיי. שמת יותר מדי קרי. מאמין שהייתי צריך לשים חצי. כדי שיהיה פחות חריף. אבל טעים, ממש. טעים ברמות וחריף ברמות. תשימו הרבה פחות ממה שהוא שם. אלא אם כן אתם אוהבים חריף. כאילו זה לא חריף מדי, זה לא למות, זה כן חריף. ניקיטה, זה חריף לי ברמה כמעט של הרמן החריף, כמעט. מה? זה מה? מה זה לא? אני אמשיך לאכול את זה כי באמת זה יצא כל כך טעים. זה יצא בול כמו במסעדה, רק שבמסעדה זה היה פחות חריף. ממליצים אש, ואם אתם עושים את זה אז תייגו אותי, ספרו לנו. זה גם טיפה יותר מלוח.
הייתי מוריד גם טיפה מהשום. טוב, אז נמשיך לסבול ליהנות בו זמנית, ונראה תוך כדי פרק של משפחה מודרנית שעוד מעט הולכת לרדת מנטפליקס. כן, אנחנו גילינו את זה ואמרנו, וואו, מזל שאנחנו עוד שנייה קרובים לסוף. נשאר לנו חודש לסיים עונה שלמה. עכשיו הזמן לעשות משהו שמלא זמן לא עשיתי. ספורט. או במילים אחרות, פילאטיס. מה אתה רוצה את הירוק? כן. Okay. גנב. מה? הוורוד שלך. לא. למה אתה רוצה את הירוק? את זה שאני אוהב. בסדר, אני אקח את הוורוד. מוותרת לך, אני ילדה גדולה. רשמתי ביוטיוב פילאטיס, ואנחנו נעשה את הכי קצר. פילאטיס ביתי עם דליה. יאללה דליה, תני לנו את זה. איזה חמודה. אז בואו נעמוד עמידה ישרה. ואותם לקח, תבירים תוח. אני ממש נהנתי, מקווה שגם את נהנת. כן. כל הזמן שעשינו את הפילאטיס, ניקיטה, אוץ' כואב. נתפסו לו השרירים, כי הוא הולך לחדר כושר. זה השבוע הראשון שלי, אז הכל כואב, ממש כאילו. אז כן, אז כשהוא חזר מהחדר כושר היום, הוא אמר, אני תפוס, כאילו כואב לי. בגלל זה עשינו פילאטיס עכשיו. עכשיו ניקיטה עושה יוגה, סתם לא, מה אתה עושה? לא יודע, עוד מתיחה כלשהי כזאת. אה, מגניב. ברוך אתה, אדוני. חנוכה שמח. מחר, הסוף מחר. הסוף גניות. הסוף גניה. וואו, מחר זה סוף גניה. כן, לא מצחיק. אני אחזור לזה עוד פעם. סוף גניה, מי שלא הבין. בוא נראה את זה רק בלי התאורה. וואי, זה חושב. נכון, זה ממש יפה ככה. אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל הפעם הדלקנו את הנרות משמאל לימין. אחד מכם רשם לי שהדרך הנכונה זה להדליק משמאל לימין ולא מימין לשמאל. נראה לי רוב החיים שלי, אם אני זוכרת נכון, הדלקתי מימין לשמאל. נכון. באותו רגע שהוא רשם לי את זה, אמרתי, טוב, אני אעשה גוגל. אני רואה שמלא אנשים רושמים שזה מימין לשמאל, ומלא אנשים רושמים שזה משמאל לימין. הרוב הגדול, תנחש מה אמר? משמאל לימין? כן. וואה. אם אתם יודעים מה הדרך הנכונה, אני כבר התבלבלתי לגמרי, אז תכתבו לי. אז עכשיו הדלקנו את הנרות בדרך הנכונה, אנחנו מקווים. כן. איזה מהמם, עשית לנו צבעוני הפעם. אז בפינת ה... אתה לא יודע איזה פינה יש לנו? לא, הדבר הטוב? יש לנו פינה רק לבלוגמס. בכל פתיח יש סרטון ישן שלי מהערוץ הראשי. נכון. והם צריכים לנחש איזה סרטון זה. אז מי שצדקה לגבי הפתיח של הוולוגמס הקודם, של יום 3, היא ליאן דוד. התשובה הייתה, תג האימא, הכירו את אימא שלי. לדעתי זה הסרטון הראשון שאי פעם העליתי עם אימא שלי. וואלה. וואו, אנחנו נראות שם שונה לגמרי. איזה נוסטלגיה. זה מצחיק לראות איך אמא שלי עם השנים נפתחת מול המצלמה, וגם אני מן הסתם. בהתחלה שהצגתי אותה הייתי ביישנית. היום אני כאילו, הנה אמא. טוב, שיהיה לכם אחלה יום. אל תשכחו לחייך. אוהבת מלא מלא. ביי יוש. ביי ביי.